ביטי, שלא יעלו אותם מתפוצצו. הירח עוד נשאר מאתמול. כן. תעזור לו עם הזבובים, מעצבנים אותו, תעמוד איתו. יכול לעשות לימבו מתחת. איזה יופי שהוריד את העץ. עושה לו? אתה אין רוח. זה קצת איזה נפנוף כנפיים איתי כזה. לאט אבל.
קרב טיפה. שיראו משהו. זהו. עוצר, מה לא עוצר? מבין? על הקרקע עובד.